ברך שם משה מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שהוא ראשון ואחרון באדם ולמדת בינה וחסד. מי שברך לעבודתנו הקדושים ותורם ורם מצרים ויעקב משה ואהרון נשיא ודוד ושלמה אליהו הנביא ישענו וכל קהילות הקדושות בתורה נברך כל בעלי הברכה השנתית של הפצת המעיינות תזכו לאריכות אריכות ימים ושנים רבות נעימות וטובות צור השמחות אמן כן יהי רצון. זכינו להתחיל את שלושת ימי ההגבלה. השיעור היומי לשון קודשו של אבא רבנו יוראי מיכאל זכותו להגן עלינו שיעור תפרש למד א' 1031 מעלתם של בני תורה לשונו התורה וזה גם העולם הזה מלא בשקר מלא עונה הכל מתנהל בכוחניות כל דעלים גבר אולי יש לנו מזל שזה רק בעולם הזה כשמגיעים למעלה הכל משתנה עליונים למטה ותחתונים למעלה, כמו שאמרו בגמר הפסחים דפנון. שם היה מעשה מסמל גם תוספות בתריות, גם העריך בעניין הזה, גם בנשחי שם בפסחים נון, מבהר העניין הזה. לכן הצדיקים האמיתיים לא קשורים לעולם הזה כלל. כל ענייני העולם הזה לא מעניינים אותם, לכן לא תפקידיו, לא מעלותיו, לא כספו וזבו. הכל נחשב ביניהם כעצים ואמנים. מה שחשוב ביניהם זה רק מה שיהיה עם כל אחד מהם אחר כך ביום האחרון. האם מתקיים בו ותשחק ליום האחרון? זה למעשה שאיפת השאיפות. אומר אורחיים הקדוש, והצצתי בפרשה הזו שרומזת גם כן ביאת ארץ העליונה. והיה כי תבוא שנראוי לאדם לשמוח אלא כשיבוא לארץ העליונה. לדרך אומרו ותשחק ליום אחרון. כי שמחת העולם הזה נהל הבל ורעות רוח. וחזר ואמר ופירש על איזה ארץ מדבר אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה. כי לזו יקרא נחלת עולם. דקדק לומר נותן לך כי בערך משהו שבו עולם העליון כל מה שיסגל בעדו להגיע לחלק מאלף אלפים משוויו. ולזה מה נותן לך בתורת מתנה. לצד שצריך האדם לתרוח הרבה בעולם הזה לקיים תורה ומצוות, זה אמר וירשתה, ואמר בשבת הבא, לאורך אמרם צדיקים אוכלים, צדיקים יושבים ועל תורותיהם בראשם. דוגמה רשב"י הקדוש, רבי שמעון ברוך חי, חייב לא כל כך הכירו אותו, לא נהגו בו כבוד כפי המגיע לו, וישנו עליו אפילו שלטונות, עד שדנו אותו למיטה, חיפשו אותו, חמת כנאי הסביבה על המערה, משך 13 שנה, היה אוכל חרובים, גם ככה היה זך, אבל צמצם את עצמו, צמצום על גבי צמצום עם החומר. הוא למד היום 2,000 שנה אחרי פטירתו, יום ל"ג בעומר, אתה מוצא איזה מיליון איש עולים לציון, ביניהם דתיים, גם כאלה שאין להם שום קשר לתורה, עדיין עוד לא שומרים שבת, אבל במסירות שלהם ממש הגיעו לציון של רשב"י, הלכו קילומטרים בחום, ברגל, עם כל הצפיפות, עם כל אולי לגוע במצבה, אולי רק לגוע בבניין. למה? איך אפשר להבין את זה? אלא כיוון שכולם יודעים שהוא צדיק האמת, כולם מוכנים לעשות הכל כדי להגיע אליו, כי יודעים ובטוחים שהוא יתקן אותם. למרות שבחייו לא כל כך הכירו אותו, אבל ביום הפטירה שלו, כולם ראו איך הארון שלו עלה לאוויר, ואיך אש לא היה סביבו, ונפתחה מערה ונכנס למקום שנכנס. הם כבר הכינו מקום לקבורה, הכינו הכל, אבל הוא ברח להם תוך כדי, לתוך המערה. כמו שבור בזוהר, זה בהדרה זוותה, באזינו ראש צדיק וב. איך נעלה מהם. מובא בירושלים מסנהדרין, פרק א' הלכה ב'. אמר רבי עקיבא לרבי שמעון בן יוחאי, דייך! שמורך ואני מכירים את כוחך. כלומר רק שתיים מכירו בעולם את כוחו של רשב"י. את גדולתו של רשב"י. השם יתברך בשמיים ורבי עקיבא רבו בארץ. זהו זה הכל. כמו כן למרות שבהרבה מקומות לא שעשו נלך כרב שיום ואחרי. ופי כן אומרת הגמרא במכות י"ז דיאלדה אימה כרבי שמעון ברוך חי תלד. אומר רשב"י כל שאמא כבר יולדת תבקש רחמי, רוצה שיקמו רבי שמעון. בעלתניה בא ללמד אותנו, שאין לנו מה לרדוף אחרי העולם הזה, לא כדאי לנו לסוף זבל.
שאני עובר ברחוב, רואה אנשים עם עגלות שאוספים ברזלים, כל מיני חתכות של מתכת, מהילדים שאוספים קרשים בשביל המדורה של ל"ג בעומר. יש כאלה שגם מפרקים שלטים ציבוריים, ועוד כמה מאות גרמים של מתכת. קודם זה עדיף לעשות משהו יותר טוב, מילה אחת של תורה, שווה את כל העולם. יא חביבי. אנשים היום בעוונות הרבים עסוקים בדברים של מה בכך, פוליטיקה ועוד מיני שטויות. פוליטיקה זה כמו שירותים, הכל עובר. ציר הלידה בעובר. יש כאלו שכל היום אוספים פחיות, כשהוא רואה מישהו מחזיק בידות פחית שתייה, כל דוחה בו שיסיין לשתות, נוכל לקחת את הפחית. הם עושים, הם הסכימים, זה האזור שלי, אסור לאף אחד לאסוף, זה רק אני. אוספים כסף, עומדים על צמתים לאסוף צדקה ממכוניות שעוברות. חושבים שבזה מזיקים את הרבים. האמת יצא שכר בהפסדם. כמה נתקלים במורות אסורות, כמה פעמים נמצאים במצע כביש. כל מיני מצבים שאנשים שלא התלבשו בכלל, או רק חצי. מי צריך את זה? למה צריך לקלקל את התורה ואת הדרך ואת הקדושה שלו? הלוואי ונעמוד עם הניסיונות, גם בלי זה צריך להוסיף ניסיונות. בדור של המשיח, הבעל דבר, לוחם בכל הכלים עם ניסיונות. ניסיונות שלו, הוא לא יוצאים מדור המבול, הוא פורט אותם על המיתר היום ככה. מה צריך לחפש עוד ניסיונות? לא מספיק מה שיש. דבר שגורם להם ערעורים רעים. אומר רבי נתן משה רבי נחמן, תקן ערעור אחד, צריך עבודה של 80 שנה. אלו שעומדים בצמתים, תקנים בו עוד נהגת, עוד נהגת, עוד איזה משהו, עוד חסר צניעות, עוד פריצות. וכמה גורות, כמה שקלים חיים מתאבד. מה באמת? זה נורמלי, זה כאלה סיכוי רבים. אולי זה להחתיא את הרבים, להחתיא את הנפש שלו. שבדרך כלל זה נובע בגסות הרוח. תוך מחשבה שהם כבר קיימו את כל התורה כולה, מה שנשאר להם זה רק לזכות את הרבים. לעצור מכוניות לבקש עם צדקה, זה כבודה של תורה. כותב הרמב״ם, בהלכות המותר פרק ג' הלכה י', כל משימה ליבו שיעסוק בתורה ולא יעשה מלאכה ויתפרנס מהצדקה. אז זה חילל את השם וביזה את התורה וקיבל מורדת. וגרם רעה לעצמו ונותן לחייו מן העולם. מהעולם הבא. כפי שאסור לנו בדברי תורה בעולם הזה. אמרו חכמים, נהנה מדברי תורה, תהיה לחייו מן העולם. רוצים ואומרו, תעשה מטרה, להתגדל בהם, לא קודם לחפור בהם. רוצים ואומרו, אוהב אותם מלאכה, שנות הרבנות, וכל תורה שנימה מלאכה, סבור בתל הגורת ארון. בסוף אדם זה שהם נסתם את הבריאות. שונה רמב״ם, תראו, זה מבהיל. עושה כן מבזה את התורה, מחבא מהורדת. בן תורה הוא כמו מלך. הוא קדוש, לא חסר לו כלום. וגם אם חסר לו, הבריאה בידו ללכת לעבוד קצת. אין בזה איסור. אבל לבזות קנה של תורה, דבר שאסור לעשות. שעושה כן העונש שלו, שלא יישאר לו קשר לתורה. בניו יצאו חס ושלום מעולם התורה, ושום תאמו תורה לא מוכן לקבל אותם. בכל מקום שהם יהיו, מי עשו בעיות. כי הסתרה אחרה שאבא מביא איתו לבית, כל יום נדבקת מיד בילדים. הרוח תומה שאבא מביא איתו הביתה, עוברת בירושה לילדים. לא ייתכן שמראה אסור לעשות פעולה עם דבר כזה. לכן חייב לעשות תשובה על כל המורות האסורים. למסור נפש על קדושת העיניים, על קדושת הברית קודש, ומתוך זה נזכה אדם לקדושה וטהרה ושלווה פנימית. האור הגנוז א', אדם צריך להיזהר שלא לבזבז את חיים ורדיפה אחרי הבלי העולם הזה. כי בשמיים אין להם שום ערך, אלא רק אדם צריך לנצל את זמנו כמה שניתן ללימוד התורה הקדושה, שכל מילה שלה בשמיים שווה הרבה מאוד. בין תורה הוא כמו מלך, עליו להיזהר בנהגותיו ומעשיו, כדי שלא לבזות את התורה הקדושה. יפה מאוד. חזקנו מאוד. בעזרת השם, מילה בסלע, שיעור של מחר, חשיבות שמירת העיניים, שמזכה אותנו. עין, פה צדיק, ושומרים קדושת העיניים, קדושת הפה, זוכים למדרגה צדיק. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.